שלנו ביום שני. כל העבודה של האנושות 6,000 שנה זה להעמיד את האמת ולבטל את השקר. באסלאם אסור לבזות את הנביא. נוצרים ויהודים שמבזים את האסלאם או מבזים את המוסלמים חייבים מיתה. אבל המוסלמים יכולים לבזות את כולם, וזה גם מצווה. בשעה סלאב דין, כולם צריכים לשמע למרן, חוץ מאנשי ש"ס. הרב שלום כהן העמיד היום אולטימטום, אם לא יבחרו את היושב ראש, מה שהוא רוצה, דרעי, הוא עוזב את מועצת החכמים. מה עם הצער של מרן? מה אמר דרעי לפני 3 שבועות? אני בממשלה כזאת לא שותף שם. לא גם אם מרן יאמר לך, אתה חייב לשבת בממשלה? אם מרן יחלוט שש"ס יהיה בקואליציה, אנחנו נהיה בקואליציה, אני לא אשב בממשלה. מה עם הצער של מרן? אין כבר, אין תמונות. אם אני מקום שלישי, אני עוזב את ש"ס ומקים מפלגה לבד. ומה הוא אומר קודם? אני לא חזרתי לש"ס בשביל לקבל מספר אחד, או בשביל לקבל שר, או בשביל לקבל דברים אחרים. מעולם לא דרשתי, לא דרשתי, לא דרשתי. מה שמרן אומר, זה מפלגת השקר. 3 אנשים רדפו אחריי מתחילה, ואני לא אחזור מה אמרתי להם, אבל נולדה לו בת ואחרי שבוע נפטרה. הרב מזוז. אף אחד מהם לא שלח לשאול אותי, אני גר בבני ברק שלהם. הם לא יכולים לקרוא לנו, לשמוע אותנו, לא יכול להם, לא יחזור כלום. פעם אחת פגעו בו, לא מוחל להם לעולם. אני גר ברחוב השני ממך, למה לא קראת לי לשמוע אותי? אם אתה החזרת 10 אנשים, הגאון רבי עובדיה יוסף החזיר 100. אם אתה החזרת 100, מרן החזיר 1,000. ואני שואל אותו, ואם אני החזרתי 1,000,000, כמה החזיר מרן? 1,000,000,000! אז כל הסינים חרדים. הרב קניבסקי שליטה אמר שאין לחשוש ממה שאמר הרב עובדיה, וכל אחד יכול לבחור באיזו מפלגה שהוא רוצה. הרב רצבי אמר, מי שיבחר פז יזכה לגן עדן ואני אחראי. אמרנו, מה יש לנו להציע? לחם בשקל, 20 שקל ביטוח, קרקעות הקיבוצים, דיור ב$30,000, נראה שהם יתנו את זה עכשיו לעם, נראה. אני אמרתי שאני מבטיח לחם בשקל. לא נתנו לי את ההזדמנות להוכיח. לכן אנחנו נקים בעזרת השם קהילות פז בארץ ובעולם.